בשנים האחרונות הציבו מוסדות חינוך רבים ברחבי הארץ מצלמות בשטחם על מנת לעקוב אחר פעילות התלמידים במטרה למנוע אלימות. לאחרונה פנו מספר ארגונים לשרי המשפטים, הפנים, ביטחון הפנים והחינוך בבקשה לבחון את הנושא, בטענה שהשימוש במצלמות פוגע בזכותם של התלמידים לפרטיות ואף מתנגש עם העקרונות הטבועים בחוק יסוד, כבוד האדם וחירותו. מחקרים מראים לנו במובן הזה שברגע שיש מצלמה שבאה ומפקחת על מה שנעשה, אז אנחנו באופן אוטומטי כבר לא פועלים בהתאם לרצונות שלנו או בהתאם לאיזושהי תפיסה יותר עמוקה של הזהות שלנו, אלא בעצם מתוך פחד. מסתכלים עלינו ואנחנו פועלים כפי שחושבים שמצפים מאיתנו. כמובן שזה קורה בבתי כלא וטוב שכך אולי, אבל לגבי מוסד חינוך שבו מדובר בילדים צעירים, שכל הרעיון שגם יהיה להם את האפשרות באמת לבדוק ולטעות, וזה חלק מהנושא, חלק מחינוך, אז לבוא ולעקוב אחריהם, שהם יודעים שכל פעולה שלה מפוקחת, יש באיזשהו טעם שמאוד מאוד בעייתי מבחינה חינוכית. במכתב שהעבירו הארגונים לשרים הנוגעים בדבר, הם הציעו חלופות חינוכיות יותר ממצלמות. בהחלט אפשר להכניס תוכניות למניעת אלימות וצמצום אלימות, ליישוב סכסוכים בדרכי שלום, כמובן לא עוד צוות הוראה, מדובר בהשקעה של מיליונים, אם לא יותר. בואו ניקח את הכסף הזה ונשקיע אותו בדברים חינוכיים יותר ולא בדברים שמגיעים מעולם המשטר. חשוב לציין כי המצלמות פועלות בבתי הספר ללא פיקוח. לא ברור מי צופה בהן, לכמה זמן המידע נשמר ואיכן. נראה כי אנחנו לא רחוקים מהיום בו האח הגדול יפקח לילדינו גם מפני העתקה במבחן.